ביום השני של מלחמה ביקשו מאיתנו להתחיל לעבוד במוקד שיחות חירום לקשישים ולכל הקליינטים שלנו שנמצאים בשטח באוקראינה, וכל צוות שלנו שדובר רוסית הסכים לעבוד שם. מתקשר בן אדם שהוא בעצם ילד של קליינטית שלנו, כן, שבעצם היא בכיסא גלגלים, היא לא כל כך שומע טוב וגם לא כל כך רואה טוב. הוא ביקש עזרה לפינוי עבור אמא שלו. כל הזמן ברקע שמעתי או בומבינג או כזה בום בום כמו בולטס, כנראה היה שם איזשהו פייט גם. שאלתי אותו כאילו איפה היא גרה. הוא סיפר שהיא גרה בז'טומר ושומעים שכל המלחמה היא בעצם בדרך וכל האנשים בורחים ממקום. שאלתי אותו, אז רגע, אז אמא, איפה אמא שלך? הוא אומר, היא בבית, לבד. הוא נתן לי מספר טלפון של החברה שלה, וגם הוא אמר שאתם זה הכתובת האחרון כנראה, כי אני הולך ואני לא יודע אם אני אחזור. ההרגשה שלי בדבר הזה שבאמת, כאילו, אם אני לא אעזור לה עכשיו, אם אני לא אעשה את מה שאני יכולה, אז פשוט הבן אדם הוא תמות שם. שמתי את הפנייה כפנייה חריגה. אין לנו הרבה זמן, כן? הצוות שלנו הוציא אותה מהבית, שם אותה במקום יותר שקט כזה ובטוח. זה היה כל כך הרגשה שכאילו אני שמה, כאילו אני יושבת פה במשרד, אבל באמת, באמת אני שמה, אני במלחמה. את מתחילה לחשוב ש... את כל כך עושה עבודה חשובה, אנחנו באמת מצילים את החיים של אנשים. אני חושבת שכל אחד מאיתנו גאה במה שהוא עושה, וכן עדיין רוצה להמשיך לתרום, גם לעזור להוציא את החיים של בן אדם, וזה כנראה הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות עכשיו.